בוקר טוב, שבוע טוב. אני מתכבד לפתוח את ישיבתה התשיעית של הממשלה, היום יום ראשון, י' בסיוון. בפתח הישיבה יאמר ראש הממשלה מספר דברים. אדוני ראש הממשלה, בבקשה. בוקר טוב. אני אתייחס היום לשלושה נושאים. המזרח התיכון, הנמלים וסין. תקבעו אתם באיזה סדר חשיבות הדברים הללו נמצאים. אבל אין ספק שהמזרח התיכון הוא בראשם. הוא נמצא באחת התקופות הרגישות ביותר שלו מזה עשרות שנים, ובמוקד הטלטלה המסלימה בסוריה. אנחנו עוקבים מקרוב אחרי ההתפתחויות והשינויים שם, ואנחנו נערכים לכל תרחיש. ממשלת ישראל פועלת באופן אחראי, נחוש ושקול, כדי להבטיח את האינטרס העליון של מדינת ישראל, וזה ביטחון אזרחי ישראל, בהתאם למדיניות שקבענו, למנוע ככל האפשר זליגה של נשק מתקדם לחיזבאללה ולגורמי טרור. אנחנו נפעל להבטיח את האינטרס הביטחוני של אזרחי ישראל גם בהמשך. נמלי הים בישראל הוא נושא שמעסיק אותנו כבר למעלה מעשור. בשנת 2003 יזמתי תהליך רב שלבי של רפורמות בנמלי הים. הדבר הראשון שעשינו זה עשינו רפורמה ברשות הנמלים, הקמנו שלוש חברות ממשלתיות בחיפה, באשדוד ובאילת, ופתחנו את מספנות ישראל בחיפה בהפעלה פרטית. הדבר הראשון שנעשה, שלב א'. שלב ב' הייתה הפיכתו של נמל אילת לנמל שפועל בהפעלה פרטית. זה קרה לפני שנה, אגב באיחור של שנתיים מהתוכנית המקורית. והדבר השלישי שהולך לקרות בחודשים הקרובים זה הוצאת מכרז לנמל נוסף, חדש, למדינת ישראל. שוב, נמל בהפעלה פרטית. לתוכנית הזאת יש השלכות גדולות מאוד לגבי יוקר המחיה במדינת ישראל. כי בערך 90% מהייצוא והייבוא שלנו, זה חלק עצום מהתוצר שלנו, עובר דרך הנמלים, בדרך זו או אחרת. כמעט כל דבר שאתם רואים לפניכם, מוצר שנמצא פה, או מוצר שאנחנו מייצאים לשווקי העולם, עובר דרך הנמלים. רק מקצת המוצרים עוברים בדרך תעבורה אווירית. ולכן היעילות, או היעדר היעילות בנמלים, זה דבר שכל אזרח ואזרח מרגיש בכיסו. אנחנו מחויבים לשינוי הזה. אני יודע שיש תמיכה של שרים רבים, אם לא כולם, במהלכים שאנחנו הולכים לעשות. שר התחבורה יביא בפניי את ההצעה שמתגבשת. אני אדון בה גם עם שר האוצר וגם עם שר הכלכלה, נגבש את הממשלה כולה כדי לעשות את הרפורמה הזאת שתשפיע מאוד על הוזלת יוקר המחיה במדינת ישראל. לגבי סין, אני סיכמתי עם ראש ממשלת סין, לי, שאנחנו נקים שתי ועדות, ועדה סינית עליונה וועדת שרים בישראל, על מנת לצמצם את הבירוקרטיה של החברות הישראליות שמתחרות בסין, ועל מנת להביא גם פרויקטים שונים של מומחים ישראלים וחברות ישראליות בערי סין ובתחומה. וייתכן גם מחוץ לסין במדינות שלישיות. הוועדה הזאת תוקם היום, היא תהיה בראשותי, מי שינהל אותה זה יהיה יוג'ין קנדל, פרופסור קנדל, ויהיו שותפים בה גם השרים הכלכליים הבכירים. שר הכלכלה, אתה תהיה ממלא מקומי לתפקיד החשוב הזה, ויעמוד מולך גם שר הכלכלה או שר המסחר של סין ומועצת התכנון העליונה שלהם. אני מייחס חשיבות לעובדה שראש ממשלת סין לי הגדיר שהגוף המתכנן העליון בסין, שהוא רב חשיבות, יהיה חלק מהגוף הסיני. זה מאפשר לנו אולי לייצר כאן מנוע צמיחה. אנחנו מחפשים דרכים להגדיל את קצב הגידול של התל"ג, והפתיחה לשוק הסיני זה בוודאי אחד הדברים שבפוטנציה יכולים לעשות זאת. אנחנו מראים את כל הנכונות ועושים את כל ההכנות, ומיד אני כמובן מקווה שנראה היענות דומה בצד הסיני. בכל מקרה, לדבר הזה יש משמעות חשובה בהבטחת הצמיחה, שהיא בסופו של דבר, בצד ההתייעלות, הצמיחה היא, הייתי אומר, הגורם החשוב ביותר שיאפשר לנו לעמוד ביעדים הלאומיים שלנו.
אני מודה לכם, תודה רבה.